המגע והחום בנשמה שאיתו אני אף הכי גבוה החיוך הגומות המבט הליטוף ששובים את ליבי כל רגע היא יודעת שהיא ממכרת אותי לא יכולה מנסה לפתות ומצליחה כל היום חושב עליה תגידו לה שאם היא לא, היא לא תסכים אני הולך כאן לנצח תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה תגידו לה שאם היא לא, היא לא תסכים אני הולך כאן לנצח היידה שמח החיבור שנוצר רק ביני לבינה והרגשות של שנינו לא יכול לחכות עוד דקה לפחות אני חייב לרוץ אליה היא יודעת שהיא ממכרת אותי לא יכולה מנסה לפתות ומצליחה כל היום חושב אתם לבד הסתגלתי בחדר במשך 10 דקות הרגשת אותי על דמעות ומה אני יכול להגיד כאילו את מלאך שולם אותי שכמו אותך אוקיי? תגידו לה שאם היא לא, היא לא, היא לא תסכים אני הולך כאן תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה תגידו לה שאם היא לא, היא לא תסכים אני הולך כאן שלום לכל חברי הפייסבוק שלי, חברים והחברות והקהל הגדול שלי שליווה אותי בסיבוב ההופעות החורף הזה, חורף 2012 הגענו לסיום של הסיבוב ההופעות הזה היום הרגע בחיפה עכשיו מוצא שבת, כבר 12:30 בלילה אז האמת שרציתי להודות לכם גם בבאר שבע, משכן עומד לבמה היה נהדר וכיף ואחרי זה עברנו לבניין האומה בירושלים שהיה מטריף חושים אנגליה 11 יום אחרי יום באמת היה חלום וקונגרס עם חיפה סיום מתוק כזה אי אפשר היה לבקש רציתי להודות לכם על זה שנתתם לי וערפתם לי אהבה כל כך גדולה אני אוהב אתכם נורא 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 והצלחה שלי זה לא דבר שמובן מאליו וגם האהבה שלכם אליי זה לא דבר שמובן מאליו החיבוק הגדול שאני מחבק, שאני מקבל ממכם לאורך זמן אין לי מילים כבר, עושתם אותי בלי מילים אז באמת תודה, ותקופה מקסימה והסיבוב הזה אני אזכור אותו, אפשר להגיד הסיבוב הכי טוב שהיה לי עד היום הפנים קדימה, הופעות חדשות יהיו
במהלך, אני מאמין, כבר בחודשים הקרובים יצא פרסום. וכיף גדול, תקופה מדהימה. ראיתם אותי הרבה לאחרונה בטלוויזיה, אם זה בסרט שעשו לי ב-24. אז אני רוצה לאחל לכם באמת כל אהבה שנתתם לי, אני רוצה להחזיר לכם אהבה גדולה. אני מקווה שהחזרתי לכם אהבה גדולה בסיבוב הזה. אז תודה רבה לכם. אני מת עליכם, אלבום חדש, ממש בקרוב אני עובד עליו. סינגל ראשון, אני מאמין שיצא בקרוב, משהו מאוד מפתיע. אז תודה רבה על האהבה, התמיכה, האהדה, הפרגון. איך כתבתי? הכל זה מלמעלה. אז כנראה שבאמת הכל זה מלמעלה. והסיבוב הזה היה מדהים, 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 מדהים. אז תודה רבה. תודה, תודה, מת עליכם, כל חברי הפייסבוק שלי, בכלל לכל הקהל שלי, אני רואה את כל תגובה שלכם, וזה מחמם לי את הלב, אז באמת תודה. מת עליכם. אך אני לא מפחד לנסות להתמודד, ואת הסיכון אני לוקח.